מספר ימים לאחר האירוע של שריפת הרכבים, הירי ופיצוץ רימון ההלם, ברחוב עובדיה מתבצע פינוי של רכבים. חברת המועצה שרית גולן, שהיא גם יושב ראש איגוד ערים, הוזעקה למקום על ידי תושבים. אנחנו עכשיו רואים גרירה של רכב נוסף מתוך הרכבים שנשרפו. אנחנו ממתינים שהבעלים של הרכב שלפה לידינו יגיע, ואם לא, ביקשנו שהעירייה תדאג לפנות אותם. מיד לאחר מכן מחלקת ניקיון תגיע לנקות. אתם רואים את כל מה שיש לנו על הכביש. היה חשוב שאיגוד ערים יגיע כדי להבטיח שהפינוי יהיה מהיר, בגלל שהשריפה הזו, שריפת הרכבים, פולטת חומרים מסרטנים לאוויר, ויחד עם הרוחות שיש כאן, זה מאוד מאוד מסכן את התושבים שכאן. אנחנו רואים שיש פה גם תושבים מבוגרים. יאמר לזכותו של הפקח הנחמד מהעירייה, שהוא פה ככה מנהל את העסק, והסברנו לו שזה חייב לקרות עוד היום ולא להמתין ליום ראשון. חלק מהבעלים רצו לפנות רק ביום ראשון. מבחינה בריאותית, סביבתית, זה חייב להתפנות כמה שיותר מהר, ועל זה אנחנו עובדים עכשיו. מחלקת הניקיון העירונית בדרכה לכאן, הפקח של העירייה הזמין אותם כבר, ביקשנו כדי לנקות את הכל, כי אחרת כל הסיבים האלה עפים ברוח והם מסוכנים.